אנחנו ממש כאן עכשיו נמצאים במקום שבו ירו על אוניית האלטלנה. גם 73 שנים מאז הופגזה ספינת הנשק אלטלנה מול חופי תל אביב ועל סיפונה עשרות לוחמי האצ"ל, סיפורה הלאומי מסרב לשקוע במצולות. מלא רחמים שוכן במרומים המצא מנוחה נכונה. ביום הזיכרון העברי לנפילת 13 הלוחמים על סיפונה התכנסו חברי חזון לאומי למשל זיכרון לטרגדיה מהקשה ביותר שידענו בתולדות הקמת המדינה. אני חייבה אידרמן, ביתו של דוב מורביץ, זיכרונו לברכה, אוסבק. אבא היה אחראי על הנשק שהגיע לארץ. הגיע לכאן, הופל אל המים, וכל חייו לא יכול היה לשאת את הכאב. כמה חיילים וכמה שטח ממדינת ישראל יכולנו לחסוך לו הנשק הזה היה מגיע אל הצבא שלנו. וזה כל פעם ששמענו על חייל שנופל, הוא יצא גדרות. של אלטלנה חייב להיות חלק, כי בסיסו היה המלחמת אחים, ולו היו יורים אולי לעבר החוף ומפסיקים את המלחמה, האונייה הייתה ניצלת. אבל הגדולה של בגין שעמד ואמר אף כדור לא יירה אל החוף, אל עבר חיילים שלנו, ובעצם לא נלחמו, זה בעצם מה שגרם לזה. המלחמת אחים, וזה המסר. וגם הבן של שרה. בעלה של שרה אבני, אברהם זכרו לברכה, גם הוא היה בין הלוחמים על הספינה. לדבריה, יש לתקן את הטעות ההיסטורית של הטוענים כי בכוונת האצ"ל הייתה לצאת להפיכה צבאית בבן גוריון עם הנשק שנשאו עמם בספינה. היה פה שום התכוננות למרד, מה שהוא פרסם. אני לא יודעת על מה הוא ביסס את הרעיון הזה. כדי שיהודים, יהיה לקח שיהודים יועדו להסכים במילים ולא בכדורים, לראות ולהרוג אחד את השני. זה צער גדול מאוד שזה קורה בעיניי. ואני הייתי בשואה וחיי יהודים יקרים לי. וסבר ויתפר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתעלה על שמי דקודשה בריחו לאלה. אני חושב שהמסר שלנו כארגון לפחות זה פשוט לחזור על הדברים של מנחם בגין של מלחמת אחים לעולם לא, שבעצם גם בכל המתחים שאנחנו נמצאים בהם בשנים האחרונות, המערכות בחירות שלהם מתמשכות וכל הכיתוב שיש בעם, תמיד לזכור שלא להגיע לאלימות, שלא יהיה מצב שאח מרים יד על אחיו. אני חושב שזה, לפחות מבחינתי, זה המסר המכונן של סיפור אלטלנה. אני חושב שהמקרה של אלטלנה הוא אחד המקרים הכי מזעזעים שקרו בעם ישראל, במקום להקים מדינה באחדות. ביחד, היו מלחמות בין האצ"ל והלח"י ובין ההגנה, המשילו אחד על השני וגרמו לנזק, ואחד הנזקים הכי גדולים שציין את מלחמת אחים זה אלטלנה. לצערי לא למדנו כלום, ולא למדנו כמה הדבר הזה מסוכן. אני חושב שבגין היחידי, המנהיג, הבין מה הסכנה לעם ישראל בדבר הזה, ועל מה אנחנו גלינו כל כך הרבה שנים, ועל מה סבלנו כל כך הרבה שנים. זה כנראה הסימון לא נפל לעם ישראל. עכשיו זה חוזר על עצמו פחות או יותר, לצערנו הרב. וכל האסונות שמגיעים זה כנראה הסיבה. בארצנו ארץ ציון ירושלים.